הבריזי מוציא את המשחק הזה לדרך, כאשר הכדור אצל יובל שבתאי בעמדת המגן השמאלי, קשר בדרך. בואו נראה מה אינדלובו עושה עם המצב הזה מול מישאלוב. הרחקה של גוטליב, קטן, גבוה. הזדמנות ראשונה טובה למכבי חיפה לעלות כאן ליתרום. הקפטן חיידין שם את הכדור הזה אצל דגני, דגני מול שבתאי, מכניס את זה למרכז, גירה טובה של מישאלוב, שוב דגני, עובר את שבתאי, וזה צריך להיות בפנים, לא, איזו הצלה גדולה של גורש, מול הכדור הזה שיצא מטורג'מן. אינדלובו באמצע, מחכה לכדור מטורג'מן, וטורג'מן ינסה לבד, וגורש עוצר. חיידין, עם הכדור הארוך הזה לעבר טעות חיידין. אתה הצליח להגיע. ניסיון יפה של ידין. ניסיון. עכשיו טורג'מן מקבל. שוב הכדור אצל קטן. קרוב, קרוב מאוד, אבל זה בחוץ. דמאו מחזיר את הכדור לקפטן. טורג'מן מסמן. קטן ראה את הסימון. טורג'מן! כל חלוץ מחכה. תראה כמה זמן היה לו להכין את עצמו לכדור. אין תוספת זמן למחצית הראשונה כאן. מעבר לכך, גם פילבסקי מתלונן על רגישות בירך, יכול להיות שהוא יוחלף. צ'וצ'ליץ' כבר מתחמם. בואי ונראה את מרינקוביץ' גבוה. כן, רס. אז צ'וצ'ליץ' כאן. הכדור עכשיו אצל משם. שוב זה מגיע לכחלון עם עוד ניסיון, אדרי עודף. עכשיו זו הייתה בתמת סויינת של כחלון. מחזיר את הכדור הזה לגומז. עובר את ידין. עכשיו הכדור אצל מרינקוביץ', עוד עדיפה של אדרי. גוטליב, הנה מעלה מרינקוביץ' את הכדור. גוטליב נוגח פעם אחת. לוקמן, מישאלוב. גוטליב! כדור שלו בחוץ. נבטל, נראה, צריך לראות מה הכוון מסמן. כחלון, טבעת חזוכה בכדור הזה. זהו דמאו. לעבר עזרה, אין שם נבדל, הזדמנות גדולה לחיפה, עזרה! עדיפה גדולה של גורש! התקפה יוצאת קדימה, עם המאשה. קטן מקבל את זה, עזרה, איש הפנוי בצד ימין, וקטן מנסה להכניס את הכדור הזה להמאשה, עם מישן, המאשה לטורג'מן, ואיזו הצלה גדולה של גורש, אבל זה לא נגמר, טוואטחה, עם ההגבה לצד השני. עזרה מוריד את זה, להמאשה, עוד ניסיון אחד, ועכשיו ההרחקה של מישן. גורש ענק. טורג'מן, משאיר את הכדור הזה לדגני. המאשה, גולסה, ושוב יציאה מצוינת שם של גורש. מול דקל קיינה, ויש שם שחיפה שם. והנה בא הכדור הזה של קטן. הנגיחה של שבתאי, והנה שריקת הסיום. הפועל הכו אפס, מכבי חיפה אפס, רובן עטר, רושם משחק חמישי כמאמנה של מכבי חיפה, ועדיין מחפש ניצחון ראשון העונה. מנגד, אקו של הדרי, משחק שלישי ברציפות, ולא הפסד. חברים, נדמה לי שעד הערב הזה דיברנו על משבר במכבי חיפה. עכשיו אפשר כבר לומר, משבר עמוק.